מבצע ללא מע"מ בקניון הרהיטים והמותגים חלבי מותקל. הנהלת קניון הרהיטים חלבי מותקל מכריזה עד סוף החודש על מבצע ללא מע"מ בחנות הרהיטים המרכזית במרכז המסחרי דליה תל כרמל ובחנות החשמל ובאמריקן סטייל במרכז המסחרי דליה תל כרמל. קניון הרהיטים והמותגים חלבי מותקל מזמין אתכם לרהט את כל הבית בדגמי 2012, גם ריהוט וגם חשמל, במחירים שלא תמצאו בשום מקום. עד 60 תשלומים בהוראת קבע, מבצע ללא מע"מ, אין כפל מבצעים. נמשך הדיל של החתן כלה, מרהטים את כל הבית ב-15,990 ש"ח בלבד. כל הבית חשמל ב-7,900 ש"ח בלבד, פלוס מתנות. מי שלא בא, מפסיד. על כל קנייה ב-10,000 ש"ח ומעלה, מקבלים מזגן 1 כוח סוס במחיר 999 שקלים, או טלוויזיה 32 אינץ' במחיר 999 ש"ח בלבד, או שולחן עם כיסאות. קניון הרהיטים והחשמל חלבי מותקל, מרכז מסחרי דליה תל כרמל, 04-8395-326. Thank you.